טאם, טאם, טאם. שלום לך מר אלבז, כשהתקשרתי אליך לראשונה חשבתי שאתה בטח ילד נחמד ירא שמיים שיעזור לאמא שלי עם תקלה במחשב. לא תיארתי לעצמי שתתקע למחשב חדש בכמעט 9,000 שקל כל מע"מ. ואמא שלי כולה רוצה לגלוש קצת בפייסבוק, לקבל איזה מייל או שניים מדוד וילי. היא בטח לא צריכה מחשב מפלצת שיכול להתאים לנאסה. ואתה שמנשק את המזוזה הלוך ונשק כאילו אתה והיא החוקיידה, דחפת לה את אלמנט המחירה כאילו אין לך משפחה. תגיד לסבתא שלך גולשת גם היית ממליץ על שתי בוקסות מקצועיות של קריאייטיב ומערכת הפסק עם 4 ג'יגה רום ו-500 ג'יגה רם או ההפך. מה אני אגיד לך? ציפיתי שמישהו שקוראים לו אלבז תהיה לו איזו נימה משפחתית בלב, שיהיה לו איזה אלמנט מוסרי ולא רק ארגומנט מסחרי. ציפיתי שתראה אישה מבוגרת שתיזכר בסבתך מסודי שיצוות לך הלב, שתציע לה משהו שיתאים. אבל אתה ראית רק שקלים. והנה כנראה הסוד הגדול, אלבז של היום הוא כנראה לא האלבז של אתמול. אדון אלבז, הבטחתי שלא אכתוב על זה בבלוג שלי אבל לא הבטחתי שלא יהיה על זה שיר.